מה אם אנחנו הרבה פעמים אוהבים להגדיר את הסולם שוב בגלל הזיכרון של הפרשנות ובזכות הגננות שלנו ובזכות האגדות שלנו, אז אנחנו אומרים הוא היה מוצב בבאר שבע והשיפוע שלו הולך בית אל והקצה שלו והמרכז שלו לירושלים. אז אתה אומר שמיים זה בית אל, אבל זה לא הפשט. הקריאה צמודה אומרת לך ראשו מגיע השמיים, הוא לא נגמר. זאת אומרת, יש לי תחנה שממנה יצאתי, אני יודע מאיפה באתי. ואם היית עכשיו פסיכולוג לרגע ליעקב, והיית צריך לפרש את החלום שלו, היית אומר לו, את החלק של המוצב ארצה אני מבין. אתה נע ונעד ואתה מחפש יציבות. מה פשר החצי השני של הסולם? חוסר ידיעה. אתה הולך אל ראשו מגיע השמיים, אתה הולך אל המקום שאין לו, אין לו סוף. אתה הולך למקום שאתה יודע מאיפה באת, אתה לא יודע לאן אתה הולך. ומה, עכשיו, ומה תחשוב, פירוש המלאכים שעולים ויורדים על אותו סולם? עוד שנייה, עוד שנייה נגיע וגם להשם ניצב עליו. אבל עוד שנייה, הרעיון הזה שאדם חש ביטחון ביציבות של העבר שלו. בעצם מה שמתגלם בחלום של יעקב זה שיש לו בית, אבל הוא לא איתו. מה שמטריד את יעקב זה שהוא עכשיו יוצא, הוא עולה אולי לסולם הזה, ומה יהיה עם הבית? מה מתגלה לו בחלום? כן, אתה יודע שיש בחלום, אם אתה הזכרת המילה, הסולם מוצב הארצה, אבל יש בחלום עוד משהו שהוא יציב. זה הקדוש ברוך הוא, ועיני אלוהים ניצב עליו. יופי, מקסים. ואז הסולם בעצם יציב משני קצותיו. זהו, אז זה מה שמשנה את החלום. אם החלום היה רק סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, זה הדיכאון. תחשוב על זה. אדם אומר, אני עוזב משהו ידוע, בטוח, ואני הולך למשהו לא ידוע. הרי אברהם אבינו, בלך לך, מארצך, ממולדתך, הוא גם עזב משהו בטוח. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אהיה עמך, נכון, וברכתיך. אני איתך, אל תדאג. זה הסולם של יעקב. כשיעקב בורח, הוא בורח בבהלה. יעקב בורח מתוך איזושהי ידיעה שאח שלו עשוי להרוג, והבית קורס. הנה הסולם. הסולם מוצב ארצה. אמנם, עכשיו אמנם, ראשו מגיע השמיימה, אבל הנה. הנה, השם ניצב עליו. וברגע שהשם ניצב עליו, הכל הופך להיות בטוח. בעצם יש איזה חיסון. אני רואה את זה ממש כמו איזה מערכת חיסונית, שיעקב לפני יציאתו לדרך הקשה, ארוכה של 20 שנה, הוא חייב לקבל איזשהו חוסן שאומר, אמנם אתה לא בבית, אבל הבית איתך. ולכן תורת הדרך בתמצית באה לומר מה. הרי כל אחד מאיתנו בחייו, כפי שאמרנו בפתיח, יהיו לו שלבים בחייו קצרים, ארוכים, שהוא יהיה מחוץ לבית, שיהיה בדרך. מה הפרינציפ, הקוד שהיית נותן להורים מלווים את הילד ללשכת הגיוס? וואו, כן. הורים מלווים את הילד לחופה. הורים מלווים את הילד לשדה התעופה, לנסיעה להודו, לדרום אמריקה. אתה עוד בתוך השבע ברכות. כן, כל אחד עם האסוציאציות שלו. מהי ברכת הדרך? מהי תורת הדרך? קודם כל, באמת, אני איתך עם החתונה, בסדר, חתונה של בת, זה תמיד נראה לי אורות גבוהים, אבל אתה שם את היד על הראש של הילד בדרך לחופה. זה תמיד נראה לי הרגע הכי מרגש. נכון. שיש בו משהו שאתה אומר, זהו, אני נתתי מה שיכולתי, נתתי עד כאן. עכשיו אני שם את הידיים על הראש, מזריק לך את כל הברכה הכי הכי עצומה שאני יכול לתת, ועכשיו לך לך. אני אחזיר לך בשביל סיפור מסוים, לפני כמה שנים קראתי, לפני אחת החתונות שערכתי לילדים, מאמר ששלח לי מישהו, ושם היה כתוב כך, תהיה מוכן לרגע הבא. המאמר זה מכוון גם להורים של החתן והכלה, וגם לחתן והכלה עצמם. באחד בלילה, כשתצאו מהאולם ויחבו את האור, וכולם כבר היו עייפים ומותשים ומזיעים, ונשארתם אחרונים באולם, יצאתם החוצה, לפניכם יבדו שתי מכוניות. מכונית אחת שאיתה הגעתם מהבית של אבא ואמא, והמכונית שלכם צריכה לקחת אתכם עכשיו לבית מלון או לבית שלכם. כשתלכו למכונית שלכם, תעיפו מבט למכונית השנייה, ותראו את אבא ואמא נכנסים, באותו רגע מה שתרגישו. זה הסיפור של הדרך. הידיעה שמעכשיו עוברים שניים, והרגע הזה הוא רגע לא קל. מדהים, הוא מדהים. עכשיו, כאן אתה נדרש לתפילת הדרך. מה שאני בעצם רוצה להגיד, שיעקב פה הוא הילד, הוא לא האבא. יעקב הוא זה שיוצא לדרך לא של חתונה, לא של הגנה, אלא לדרך של חוסר הגנה. זרות, איבה, אימה, הכל במה חושב. במה הוא נאחז באותם דקות? הוא נאחז בביטחון. מידת הביטחון היא לא אילוזיה, היא לא איזו אשליה, היא לא איזה סרט. מידת הביטחון באה לו קודם כל מהידיעה שיש לו בית, זה הסולם המוצב ארצה, והשם ניצב עליו. ושמרתיך בכל אשר תלך. אני הייתי מתרגם את זה לשפה שלנו לתחושת תפילת הדרך.
אתה, אתה נכנס לאוטו, חוגר את החגורה, יוצא לצערנו בחברה הישראלית הרבה פעמים כמו לשדה קרב, אתה יוצא לדרך, ואז אתה אומר תפילת הדרך. ותפילת הדרך היא בעצם התפילה שאני יוצא מהביטחון שלי. בשנייה שיצאת מהבית, אז אתה אומר שתוליכנו לשלום, תדריכנו לשלום, תגיענו למחוז חפצנו ותחזרנו לביתנו לשלום. הפחד שאנחנו מתברברים בדרך מלווה את כל האדם באשר הוא אדם. לפעמים זה פיזי, ביציאה באוטו לדרך, לפעמים זה מנטלי, כשאתה מתחיל איזושהי קריירה חדשה, לפעמים זה חתונה, לפעמים זה עבודה, לפעמים זה סתם איזו התנסות, שאתה אומר, אני לא יודע לאן אני הולך. יעקב אבינו הוא הדגם בעיניי, הוא הפרופיל של תפילת הדרך. השמרתיך בכל אשר תלך, זהו המקום שבו הוא יודע שהוא חוזר הביתה. יהא אשר יהא, גלגוליו יהיו אשר יהיו, סופו יהיה לחזור, וזה כל כך יפה. בגלל שהתחנה הלוך הייתה ויפגע במקום, ויפגע במקום ויאלן כי באה השמש. אקסידנט, מקרה. הסיום שלו אחרי כל הגלגולים ויפגעו בו מלאכי אלוהים. כאילו הם שם והוא עכשיו נכנס לתוך התחום שלהם. ויומר יעקב כאשר ראה מלאכי אלוהים זה ויקרא שם המקום ההוא. מחניים. המנהג שלנו אגב במשפחה, בתפילת הדרך, כשאתה מסיים את, את הברכה עצמה, שומע תפילה, אתה אומר את הפסוק הזה, ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוקים. זה חלק מהמילה הזאת שאתה אומר, אני רוצה לפגוש את המלאכים בדרך חזרה. אנחנו על יעקב עוד נדבר, אני מקווה בשבוע הבא, בעוד שבועיים, על הדמות שלו, על שתי נשותיו, על הבית המורכב הזה, שתי נשותיו ושתים עשר השבטים, על המורכבות, על הפסיפס שיעקב מנסה לייצר. אבל קורה עוד משהו עם יעקב. יעקב לא הראשון, אבל בעוצמות שלו צריך להתמודד עם תרבות חדשה לגמרי, כשהוא מגיע לחרן, נתקל בה בבאר. אז אברהם אבינו עוזב את חרן, עולה לארץ, אבל הוא צריך להתחבר אל תרבות שהוא שואף אליה, אל תרבות ארץ ישראל מבחינתו, אל תרבות האמונה, אל מערת המכפלה. יעקב לוקח איתו תרבות ארץ ישראלית שגדל בה, ועכשיו הוא צריך להתחיל לחיות בגלות, לאמת אותה עם נוכלים, עם אנשים המוסריים, עם תורת הגלות. אז לא רק מהתורת הדרך, כי בסוף הדרך מחכים לו נוכלים על שפת הבאר, מחכה לו לבן שמתחמן אותו. מה תהיה תורת התם מול עולם ציני ומנוכר כל כך? תראה, צריך לומר את האמת שיעקב גדל מרחם אמו ברמיה. אבל הרמיה לא הייתה חיצונית, היא הייתה פנימית לו. צריך לומר את הדברים מאוד מאוד בזהירות, בעדינות. אבל עשיו לא היה רמאי. עשיו אולי היה מאוד איש שדה, צייד, כל מיני דברים אפשר לצבוע את צבעיו של עשיו. אבל מי שהתנהל ברמייה לאורך כל הפרשה, דווקא אם אנחנו מדברים על הפרשה הקודמת של גדילתם של יעקב ועשיו, הרמאי בסיפור היה יעקב. העקב שלו, שידו אוחזת בעקב עשיו, שמו יעקב כאיזושהי דרך פטלטלה. הנזיד הדשים שדרכו הוא קונה את הבכורה, והשיא כמובן, כשהוא מתחפש לעשיו עם בגדי עשיו החמודות, אז הכל זה עולם לא ישר. או עולם שהוא יטען שהוא בעצם מקבל את המגיע לו. יכול להיות, אבל לא בדרך היושר. זאת אומרת, אני אומר, צריך לומר כנקודת מוצא, ויצא יעקב. כשיעקב יוצא, אתה שואל עם איזה סיבי, איזה קורות חיים הוא לוקח איתו אל המפגש עם עולמו של לבן, הקורות חיים שלו הם קורות חיים מאוד פטלטלים. הוא לומד שם בדרך מאוד מאוד רצינית את סוד ההישרדות. יעקב אבינו שורד שם בכוח, בעוצמה, עם המון רמייה. הוא חוטף, הפעם הוא חוטף את סיפור החלפת לאה ברחל בלאה, והסיפור של הצון, והוא לומד הרבה. אבל אחרי הכל התורה תגדיר אותו כאיש תם. היא מעבר לזה. היא תגדיר אותו, תיתן אמת ליעקב, המשפט הזה של איש האמת, ויותר מזה, הוא ייקרא, בעזרת השם בשבוע הבא, הוא ייקרא ישראל, שזה בעצם ישר אל. כלומר, האיש הכי עקום יהפוך להיות סמל הישרות. ואם אני שואל מה הסיפור כאן, הסיפור של פרשת ויצא, הוא צריך לצאת מהבית הכל כך פרובלמטי של ההילחדות הזאת בין אמא אוהבת את יעקב, אבא אוהבת את עשיו, והצמידות עם האח תאום שהוא לא תואם. אלא יוצר פירוד כל כך גדול, הוא הולך הכי רחוק שאפשר, הביתה לבית אברהם, ושם מתוך הבית הזה הוא לומד את סוד ההישרדות, ודווקא שם הוא יעשה את הדרך חזרה, יפגוש את המלאכים, עוד שם פני אל, הוא יפגוש אותם רחוק רחוק, ואחר כך הוא יעמוד פנים אל פנים, אחרי הפנים אל פנים הוא כבר יהיה מוכן לחזור כישראל. אז בוא נשאל אותך, אני מעריך שאני מקווה
שחלק גדול מהצופים בו הם אנשים תמים, תמימים וישרים. והם אומרים, אבל אנחנו נצאים לחוצה, רואים מה קורה ברחוב, במסחר, בשווקים, במנטליות לפעמים הישראלית,